הרב שרון, מאוד מאוד נעים להיות איתך, ואנחנו מקליטים קצת לפני האירוע, כי זה יהיה באמצע הלילה כשאנחנו עושים את השיעורים שלנו פה ביום ראשון בלילה בארצות הברית. טוב שאתה פה איתנו עכשיו, אני מאוד מודה לך על הזמן שלך ועל ההזדמנות לשוחח. אתה חבר כבר של הרבה שנים, חבר שלי, ואני מאוד מאוד מתרגש שאנחנו יושבים פה עכשיו ומדברים על תורה ועל תורת יהודי אתיופיה, שכפי שכבר סיפרנו קצת אחד עם השני, זאת תורה שונה למעשה. היא תורה שהיא תורה של התורה שבכתב. אין הרבה תורה שבעל פה מהתלמוד, יש את התורה שבעל פה של יהודי אתיופיה אבל. והיום אנחנו נשמע קצת באמת על, על הסיפור של, של התורה שלכם, של הידיעה האתיופית, ומה זה באמת. לפני כן אני פשוט אציג קצת אותך. אנחנו למדנו ביחד בישיבת הר הציון, כבר בשנות ה-90, לפני קצת זמן. למדת גם, עשית הסמכה לרבנות, ואז דוקטורט באוניברסיטת בר אילן. אתה הרב של קהילת קדושי ישראל, קהילה אשכנזית של ניצולי שואה, שעדיין חיים בקריית גת, איפה שאתה גר עם אשתך אביטל וחמשת הילדים שלך, ואתה גם ה... מייסד של, אני אגיד את זה באנגלית, The International Center of the Study of Ethiopian Jewry at Ono College, בקריית אונו, בארץ, בישראל. ואתה כתבת שני ספרים חשובים, אחד על דיאלוג באמת, על הדיאלוגה שבין יהודי אתיופיה ליהודים האחרים בעולם, בארץ, וזה חלק מהסיפור שלך, וגם חלק שאנחנו מרגישים, חלק שאנחנו מדברים אחד עם השני, על התרבויות האלו שבאות ביחד, וגם ספר מאוד חשוב שבא לפני זה, מסיני לאתיופיה, From Sinai to Ethiopia, יש את זה באנגלית פה, וזה כתוב בהתחלה בעברית גם כן, שזה מדבר על חלק חשוב מאוד מהספר, מדבר על ההיסטוריה של העדה האתיופית, וגם מדבר על מה זה להיות עם הלכה שונה, ומה אתם עושים כשאנחנו עכשיו בחיבור יותר הדוק בין כל קהילות ישראל ביחד עם חזרה לארץ, ומה אנחנו עושים ביחד כקהילה אחת כשיש הלכות שונות בין עדות שונות שבאות ממקומות שונות בעולם, כמו במשפחה שלך, יש לך שוויצרית, אתה אתיופי, ועכשיו אנחנו כולנו ביחד בארץ ישראל. אז דבר קצת אולי בבקשה על המנהגי אתיופיה מבחינת פסח, מבחינת חג הפסח, ואולי נתחיל בהכנות לפסח. אנחנו בערב של הכנה לפסח, כבר התחלנו בראש חודש ניסן להתחיל את ההכנות שלנו לפסח גם באתיופיה. אז בבקשה, ותודה שאתה פה איתנו. קודם כל, אני קורא לך ידידי ורבי, הרב יונה, או יונה, באמת, באמת תענוג גדול, היינו חברותה, ועם השנים הקשר שלנו רק הולך ומעמיק, ואני מאוד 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 שמח על ההזדמנות הזאת, ואני גם מתרגש כמוך. אז אני, אגב, לא אמרתי לך, אבל לפני חודש יצא ספר חדש, מהטעם האוניברסיטה, מההוצאה של האוניברסיטה הפתוחה, והספר וואו. הזה נקרא גניזה חיה, גניזה חיה, התגבשות התורה שבעל פה בקרב יהדות אתיופיה. בעצם לראשונה, כי עד עכשיו ניסינו להסביר את העולם של יהדות אתיופיה מתוך השפה הרבנית. ובעצם עד עכשיו לא הגדרנו מה זה תורה שבעל פה של יהדות אתיופיה, ובעצם אנחנו באים ואומרים כאן בספר הזה שככל שאנחנו נעמוד על השוני שיש בין יהדות אתיופיה לעולם הרבני, אנחנו רק נעמוד על המקום הייחודי שהקהילה הזאת תופסת היום בפסיפס של המסורת היהודית בימינו. ואין שום ספק שהקהילה היהודית האתיופית זאת קהילה מיוחדת שהיא לא הייתה חשופה ליצירה הטקסטואלית הרבנית כפי שהיא בעצם התפתחה לאחר חורבן בית המקדש השני. זאת אומרת שיהודי אתיופיה, הם המנהגים שלהם מבוססים על
המסורת המקראית. זאת אומרת, בעוד שהעולם היהודי כולו היום, אגב, גם הוויכוחים שיש בין רפורמים, קונסרבטיבים, אורתודוקסים וכן הלאה, כולם מתדיינים ומתווכחים על הטקסט התלמודי, איך לפרש אותו, אבל בעצם יש לנו עכשיו קהילה יהודית, שבדמות הקהילה היהודית האתיופית, שהיא בעצם הייתה ניקה מנותקת, כולנו היינו מנותקים אחד מהשני, והיא התפתחה בערוץ שונה לחלוטין מהערוץ הרבני, זאת אומרת, כולנו עמדנו במעמד הר סיני, כולנו, אתה יודע, הייתה פעם מישהי שאמרה לי, אני לא מאמינה שאתה יהודי, אמרתי לה, למה את לא מאמינה שאני יהודי? אז היא אמרה לי, כי אתה שחור. אז אמרתי לה, קודם כל אני לא שחור, אני חום. ודבר נוסף, כי בגלל שהיא שאלה שאלה לא אינטליגנטית, אז עניתי לה גם שאלה, תשובה לא אינטליגנטית. אמרתי לה, את יודעת למה אני בצבע חום? כאשר העם, כולנו עמדנו במעמד הר סיני, אז האתיופים יודעים לרוץ מהר. אז רצנו מהר, עקפנו את כולם, עמדנו מאוד מאוד סמוך להר סיני, והאש והעשן שהיה שם שרפו אותנו. אבל את, האשכנזייה, איפה את עמד בבקשה במעמד הר סיני? מאוד מאוד רחוק. ויכול להיות, אגב, שמכאן התימנים עמדו מאחורינו, וכן הלאה. זו תשובה לא אינטליגנטית, אבל התשובה הרצינית היא בעצם מה קרה לעם היהודי שמאברהם העיראקי יוצאים פתאום כל מיני עמים וכל מיני מסורות מאוד מאוד מיוחדות. אז כך שבעצם הקהילה היהודית האתיופית קהילה כל כך מיוחדת, ושהעם היהודי כולו היום זוכה לפגוש אותה, וכולנו מקבלים דרישת שלום ממנהגים קדומים מתקופת המקרא. איזה יופי זה, איזה נפלא. ואני חושב, הרב יונה, אני חושב שאולי אין מקום טוב יותר לתת פה את הדוגמה הזאת של חג הפסח. כל כך פתאום לקבל, וואו, הנה חג הפסח מתקופת המקרא. נכון? וואו, נפלא. אז קודם כל, צריך להבין שחג הפסח, בגלל שיהדות אתיופיה הייתה מנותקת מהעולם היהודי, יותר נכון מהעולם היצירה הטקסטואלית הרבנית בתקופת חז"ל, המשנה, הגמרא וכו', אז שם נראה שכאילו החכמים עוברים מהמושג שנקרא פסח מצרים לפסח דורות. עכשיו, יש הבדל מאוד גדול בין פסח מצרים לפסח דורות. העולם היהודי האתיופי עדיין עד היום משמר לא פסח דורות, אלא פסח מצרים. מה המשמעות של פסח מצרים? המשמעות של פסח מצרים זה שקודם כל בתחילת חודש ניסן, מיד בתחילת, זה החודש מיוחד במינו, הייתה אווירה כל כך מיוחדת, אווירה של גאולה. זה היה משהו מיוחד שבו בעצם כאילו תחושה שאתה יוצא מהבית, הכל שם פורח, מלא פרחים. והנה יוצאים החוצה מהבית, ומתחילים קודם כל הכנות לקראת, לא ליל הסדר, לקראת קורבן הפסח. תכף אנחנו נראה שבאתיופיה אין ליל הסדר, יש קורבן הפסח. היות ואנחנו אמרנו שהקהילה היהודית האתיופית בעצם היא קדם תלמודית, היא מקראית, ולכן הקהילה היהודית האתיופית היא לא עברה את נקרא לזה, את המעבר הזה מהעולם המקרא לתלמוד. אז נהגנו בתחילת החודש לשבור את כל הכלי החרס שהיו שם, ולהכין כלים חדשים. בטח הרב יונה, אתה אומר, בונה, איזה זמן היה לכם? כמה זמן צריך לשבור את כל הכלים ועוד פעם להכין? אבל זה היה המנהג, ואנשים עשו את זה מתוך שמחה, לא מתוך עול, אלא בעצם מתוך משמעות. לכן החלפנו את כל הכלי חרס, כי כלי חרס אפשר להכשיר. וכן בעשירי לחודש, הבאנו, כל כפר הביא את הכבש, קשרו אותו בחבל ליד חצר בית הכנסת, ליד איפה שיש קורבן, יש שם מזבח, ששם מקריבים את הקורבן,
בחצר בית הכנסת. אגב, בית הכנסת באתיופיה נקרא סולות בית, סולות. הרב יונה, איך אומרים תפילה? פרייר. כן, פרייר, תפילה, ובארמית איך אומרים תפילה בארמית? סלוטה. סלוטה, ואיך אומרים בית? בית, נכון? אז בית כנסת אומרים בית תפילה באתיופיה. ולכן אם אנחנו רוצים להגיד בית תפילה, זה יצולות בית. צולות זה כמו צולותה. אורית, אורית זה תורה באתיופיה, זה כמו אורייטה. אז השפה באתיופיה היא שפה, שפת הגיז, שהיא בעצם בנויה משלוש שפות. ארמית, עברית וערבית. שלוש שפות. אם אתה מדבר ערבית, ארמית ועברית, אתה תוכל לדבר גם שפת הגיז. שפה עתיקה ביותר, אגב, הרב יונה, אני אגיד לך, האותיות של שפת הגיז הן מאוד קרובות לאותיות של העברית הקדומה. משהו יוצא מן הכלל. בעצם התורה שניתנה בהר סיני, האותיות הן מאוד קרובות לאותיות של גיז יותר מאשר האותיות שיש לנו היום, שזה הגיע מאשור, הכתב העברי האשורי. בכל מקרה, בערב, ממש בערב פסח, אין שם, אגב, בדיקת חמץ. אין בדיקת חמץ, לא עושים שם בדיקת חמץ. זה, הבדיקה מתחילה קודם כל לא בי"ד בניסן, הבדיקה מתחילה כבר מתחילת החודש. שם עושים בדיקה, שוברים את הכלים, כבר בערב אחר כבר מגיעים מוכנים לחלוטין. ודבר נפלא ביותר, בערב כולם הולכים למקווה, בבוקר הולכים למקווה. ערב החג, כולם לבושים בגדים לבנים, טהורים ונקיים, וצריך להבין שבאתיופיה שמעו גם על טומאה וטהרה, לכן גם מה שהטבילה במקווה היא גם להיטהר. וחזרנו לכפר, ושם בערב, אני מקצר לך הדבר, באמת כולנו ביחד, התחושה הייתה שממש עכשיו, עכשיו יוצאים לגאולה. ממש עכשיו. זה כאילו כולנו היינו מוכנים עם התרמיל, עם המקל, והמון המון המון מקלות שם, זה תחושה שכאילו עכשיו אנחנו מתחילים לצעוד לכיוון ירושלים. זה באמת היה מיוחד מאוד. ואז הקייסים, השמגלה, שחטו את הקורבן, והקריבו שם את הקורבן הפסח. ממש צלי אש, ממש צלי אש, כמו שכתוב בתורה, כי אמרנו, זה פסח מצרים, זה לא פסח דורות, פסח מצרים זה כמו שהיה שם, כמו במצרים, ממש במצרים, ולאחר שעושים שם צלי אש, כל אחד תואם מהצלי. בעצם על פי היהדות אתיופיה, הפסח נכנס ברגע שתואמים, ברגע שתואמים מהקורבן פסח. עד אז, אפשר לאכול חמץ, אגב, לא עד ביעור חמץ וסוף אכילת חמץ, כל מה שקיים היום בעולם הרבני, זה לא קיים באתיופיה, אוכלים חמץ ממש עד לזמן של הקורבן. אגב, ככה זה היה גם בתקופת בית המקדש, זה לא, כל זה, זה להקדים וכו' וכו'. אז בכל מקרה, טעמנו איזה אווירה כל כך מיוחדת, והקייס קורה מהפסוקים מהמקרא, ממש כמו ביציאת מצרים, התחושה זה לא היה פסח דורות, התחושה הייתה שכאילו אנחנו עכשיו יוצאים ממצרים. זה דבר באמת באמת מרגש. ולאחר מכן, כמובן, כולם מתפזרים לבתים. מה עושים בבתים? בבתים, אגב, שכחתי לציין, שתוך כדי אכילת הקורבן, אחרי ששחטו, את הכבש, לקחו מהדם שלו ונהגו לצבוע את המשקופים של הבתים. של כל הבתים. של כל הבתים, כן. ממש עם הדם כמו שהיה במצרים. כמו שהיה במצרים, נוהגים לצבוע את המשקופים. הקורבן על מצות ומרורים יאכלו, היה לכם מרור, היה מצה גם באתיופיה?
בוודאי, המצא באתיופיה היא יותר טעימה מהמצא שיש פה בישראל ובכלל בעולם הרבני. אתה יודע, יש חלוקים שמצאת מכונה, אולי הם לא בדיוק צריכים למצאת יד, אז אנחנו בכלל הקפדנו, הכל היה בידיים, לא מכונה, הכל היה ביד, אבל זה גם היה יותר טעים, כן? אגב, היו תימנים נהגו עד היום ככה, וכשהגיעו ארצה, אז היה כמה קבוצה של חרדים, עשו סביב המעברה של התימנים, ואמרו להם, תפסיקו, זה חמץ. זה, ככה זה היה. מה לעשות? זה המנהג שלנו, גם התימנים יש את המנהגים שלהם, אבל ככה זה, המצא הייתה טעימה, בוודאי שכמו שאמרת, מצאות ומרורים, כמובן שמרורים, לדעתי, לא בדיוק ידעו מה זה מרורים, זה לא בדיוק ידעו, אבל אכלו מה שהיה, אבל זה לא, זה פסח מצרים, פסח מצרים, לא אוכלים לזכר, זה ממש היה שם, אז מה שהיה, אכלו. החוויה, ומה בדיוק היה, מה היה מיוחד במצא של יהודי אתיופיה? זה היה, בסך הכל, זה היה עדיין מקמח, זה היה מאותם הדברים, זה היה משהו אחר, מה? אז עוד מה שונה? נכון, שאלה מצוינת, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים, שם, שהחשיבה, או בעצם הרעיון הזה של חג הפסח, הוא רעיון של, של פסח מצרים, אבל גם זה, החשיבה היא חשיבה מקראית. זאת אומרת, הכל מבוסס על חשיבה מקראית ולא על חשיבה של חזל. בעצם שים לב משהו מדהים, הרב יונה, דבר מדהים ביותר. ההגדרה של החמץ היא שונה לחלוטין מאשר ההגדרה של החמץ שקיימת בעולם הרבני. מה אנחנו אומרים כשאנחנו מחזיקים את ההגדה של פסח? אנחנו אומרים, מצה זו על שום מה. על מה, על, על מה, על שום מה אנחנו אוכלים את המצה הזאת? אז מיד אנחנו עונים, זה שסידר את הסדר, אמר, זה משום שלא הספיק בצק, גם להחמיץ. לא הספיק, וואו, לא הספיק, לא היה לנו זמן. לא היה זמן לעשות, לכן זה המהות של חג הפסח. באתיופיה אומרים, בגלל שלא היה זמן, ולכן המוקד זה זמן. משום מה בעולם הרבני, הלכו לכיוון אחר. בעולם הרבני באים ואומרים, במסורת של חז"ל אומרים, קודם כל מה זה החמץ? ההגדרה היא כל מה שעשוי מחמשת מיני דגן, יכול עלול להחמיץ. נכון? זה מה שההגדרה. באתיופיה אומרים, זה, העניין זה לא החומר גלם שממנו עשויה המצאה, עשויה המצאה, אלא בעצם זה הזמן. אין שום קשר בין החומר, אלא הזמן. הזמן הוא שקובע מה מצא ומה לא מצא. ולכן, עם הזמן, אז כל דבר עלול להחמיץ. כל דבר, לא רק מחמשת מיני דגן. ולכן, באתיופיה לא אוכלים גבינה, לא שותים קוקה קולה, א', קוקה קולה, לא הייתי בכפר, לא היה קוקה קולה בכפר, אבל גם אם היה, אז לא היו שותים. וכמובן, כל דבר שלוקח זמן. כל דבר שלוקח זמן, אסור לאכול באתיופיה. אז כל סעודה הכנתם מההתחלה בפסח. זאת אומרת שלא היה leftovers, מה שאומרים באנגלית. מה שנשאר מהארוחה שלפני כן, זה כבר נקרא חמץ. זה נקרא חמץ, בדיוק. כל יום זה ארוחה חדשה. ממש כמו ביציאת מצרים. לכן, היום הקייסים הם בהלם. אני לא מצליח להבין איך לאדם על שולחן בפסח, יש שם יין אדום, גבינות, וקוקה קולה, אומר הקייס, אני לא מבין, רוגע לך, לא היה לך זמן לעשות, אבל יין וצ'יז וגבינות, כן יש לך זמן? הרי אני לא מצליח להבין את זה, איזה ארוחות יש בפסח. אז זה הבחנה מאוד מאוד חשובה, שבעצם היום יש שם דברים מאוד מאוד, לא פשוטים אגב, הדבר הזה גורם להמון מתחים בתוך הבית, כי הצעירים רוצים לאכול, והמבוגרים אוסרים עליהם לא לאכול, אז זה לא, לא פשוט. אז המצות, בגלל זה היו שונות גם כן, אתה אומר. מה זה? אז המצות גם כן היו שונות בגלל זה, אתה אומר. המצות היו שונות, תקשיב. המצות, אני חושב, כמו שהיה פעם, בזה שיש מודרנה והתפתחות, ופתאום יש מכונות, אז אני חושב שהמצות של היום, זה לא אומר כלום, זה לא עניין של הלכה, זה עניין של מודרנה פשוט, הדברים התפתחו וכן הלאה. אתה יודע, פעם אנשים הסתפקו רק בכיור אחד,
וכיור אחד, הבית היה יהודי, מה זה? היום כאילו אתה רואה בית בלי, עם כיור אחד, אתה אומר, אוי, ויזמיר, איך יכול להיות? הרבה פעמים יש דבר ש... יש איזשהו ממשק בין ההתפתחות ההלכה לבין ההתפתחות של המודרנה וכו' וכו'. לכן בעניין הזה המצות היו טעימות באתיופיה. לצערי הרב אני הפסקתי מעט שהגעתי ארצה, יכול להיות שיום אחד אני אתפוס אומץ, אני אלמד שוב את ההלכות הנכונות, כי יש פה, יש איזשהו פחד פה, יש פחד. אתה יודע, דבר נוסף, רב יונה, החשוב הוא ההבדל שיש בין פסח, בין פסח באתיופיה לבין הפסח פה, זה הפחד. יש פחד, הפחד הזה שמה בעצם בתודעה, התודעה שלנו היא תודעה של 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 חשש, היא תודעה של של פחד, של אוי ואבוי החמץ הזה, וכולנו פה מפחדים להשאיר. באתיופיה התודעה שלנו היא לא תודעה של פחד, זה תודעה של שמחה, זה תודעה של שמחה, וזו תודעה של מצווה. התודעה היא תודעה של מצווה, ולא תודעה של עבירה. וזה הבדל עצום באיך אתה אדם ניגש לעבודת השם. האם הוא ניגש מתוך פחד? האם הוא ניגש מתוך איזשהו חשש? או שהוא בעצם ניגש מתוך איזשהו מבט חיובי לחיים, למציאות, לבני אדם. וככה זה היה. זה הבדל מאוד גדול בין תודעה של מצווה לתודעה של עבירה. זה חסידות אתיופית, אפשר להגיד. החסידות במידה מסוימת יש בה אלמנטים של של בהחלט של תקופת המקרא, בוודאי. זה היה הרי, אתה יודע, הפולמוס הגדול בין החסידים לבין המתנגדים וכולי וכולי. אז יש בהחלט, יש שם מאוד אלמנטים שיש בתוך עולם החסידות, בוודאי שיש אותם גם בתוך העולם היהודי שהוא מקראי עתיק יותר. תודה. אני רוצה להתמקד על משהו. אני מכיר סיפור שלך, שאתה סיפרת לי כמה פעמים, על כך שכשהיית ילד מאוד קטן, לפני שעלית לארץ, פעם אתה והחבר שלך החלטתם לברוח מכיוון ירושלים. כל הזמן שמעתם על ישראל, על ירושלים, על מקום כזה מיתולוגי כזה, של עיר של זהב, שהכל טוב שם, אז אתה והחבר שלך התחלתם לנסוע, וכל מיני דברים שקרו בדרך, ונתקלתם בכל מיני שוטרים וחיילים, שבסופו של דבר החזירו אתכם הביתה למשפחה, לכפר שלכם. אבל אני חושב על זה מבחינת מה שדיברת עכשיו, על העניין של גאולה וציפייה לגאולה, שהיהודי אתיופיה, בסופו של דבר, ברוך השם, הרבה מכם, אבל לא כולם, עלו ארצה. יש עדיין אלו שמחכים לעלות ולהגיע לארץ, אבל יש הרבה שהגיעו לארץ, שגרים עכשיו בארץ, שחלק ממה שקורה עכשיו בישראל, ומרגישים את הגאולה הזאת בצורה אחרת בחג הפסח, מאשר אלו שעושים סתם פסח דורות. זה עדיין פסח מצרים בשביל יהודי אתיופיה שגרים בישראל. מה זה החוויה הזאת? איך אתה עושה את זה? עם האבא שלך שיחיה, עם אמא שזיכרונה לברכה, ועם המשפחה שלך, עם הילדים שלך, שהם הדור הבא, ההמשך של של המסורת הזאת. אתה יודע, שאלה מצוינת, הרב יונה, שאלה מאוד מאוד טובה. אתה יודע, יש מחלוקת מאוד גדולה, וזה, ואני אגיע לשם, אבל המחלוקת היא בין העולם האתיופי. אגב, זה מחלוקת שמתחילה בגמרא. מתי מתחיל היום? מתי מתחיל היום? אז בעולם הרבני, במסורת הרבנית, החליטו שהיום מתחיל מהערב, והיא ערב והיא בוקר. בעולם האתיופי עדיין ממשיכים להחזיק שהיום מתחיל בבוקר, לא בערב. ולכן, אגב, זו הסיבה שבמוצאי חג השביעי לא אוכלים עדיין מצה, אוכלים רק חמץ, אלא רק למחרת. זאת אומרת, יהודי אתיופיה לא יכולים לאכול ליהנות מהמופלטה של המרוקאים. רגע, רגע, רגע. אז ההבדלה בסוף פסח, מתי? רק למחרת. באמת. אני ראיתי בספר, אני אגיד לך, ראיתי בספר שלך שהבדלתם, אכלתם ישר אינג'רה והבדלתם על בירה. ואני רק אגיד שזה מקור מאוד חשוב בשבילי, כי במשפחה שלנו מדברים על כך של הסבא של אמי, שאני קרוי על שמו, היה תמיד מבדיל בסוף פסח על בירה.
הוא היה אומר, it's the biggest חמץ, זה החמץ העיקרי בעולם. אז מעניין שיש שם קשר. אז זה כן, על בירה כן. על בירה, אז יש לך, הנה, אתה יכול לסמוך על העולם האתיופי, שעל בירה אפשר, זה כן. אבל זה היה למחרת, כן, זה היה למחרת. עכשיו, בכל מקרה, יפה, יפה אמרת, יפה. אז בכל מקרה, אני חושב שהרעיון הזה, מתי מתחיל היום? האם זה מתחיל בזריחה? או שזה מתחיל בשקיעה? זה שתי תפיסות שונות בכלל של, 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 של גאולה, של תקווה. איפה אתה שם את ה... האם הגאולה, בעצם התקווה הזאת היא בתחילת הלילה? או שבעצם היא בתחילת, היא מתחילה עם הזריחה? זה באמת שני דברים שונים לחלוטין. אני חושב שכשאמרתי לפני זה, שהתחושה הזאת של הגאולה היא כל כך הייתה. אני, כשאתה בא לליל הסדר, אתה מוכן בערוך לצאת עכשיו, עכשיו. אני זוכר את הסבא שלי, תכונו לבך, שהיה יושב איתי עם התנך, והיה אומר, והנה, תפתח, בנביא ישעיהו, שאומר, והיה ביום ההוא יוסיף אדוני שנית ידו, לקנות את שער עמו ישראל אשר יישאר ממצרים ומפטרוס ומכוש, ומחמת ומאיה הים ונשא נס לגויים ועשה נדחי ישראל. ואני הייתי אומר לו, סבא, מתי אנחנו נגיע לירושלים? אז היה אומר לי, עכשיו נגיע לירושלים. וכשגדלתי עוד קצת הבנתי שגם הסבא שלו אמר מה? עכשיו נגיע לירושלים. וכשגדלתי עוד קצת הבנתי שכל דור הבטיח לדור הבא אחריו, עכשיו נגיע לירושלים. אתה מבין מה זה? במשך מעל 2500 שנה ויותר, יהודים, כל פסח וכל חג הסיגד גם, אמרו לעצמם שעכשיו הם יוצאים לירושלים, והנה עכשיו, אנחנו פה, אנחנו מדברים, אמנם זה גם פלאי הבריאה, שאני מדבר איתך בזום, זה גם פלאי הבריאה, אבל אני חושב שיותר ממה שאני מתפלא מהזום הזה, אני מתפלא איך יהודים, מעל 2500 שנה ויותר, אמרו עכשיו, והנה אנחנו עכשיו כאן בירושלים. אתה יודע, אני נוהג לומר שמי שאומר לכם עכשיו, אם אתיופי אומר עכשיו, אל תאמינו לו, זה יכול לקחת 2000 שנה. אבל אסור לנו גם להאמין לפילוסוף ניטשה, שאמר שתקווה זו אשליה. תקווה זה לא אשליה. יהודי יכול להגיד בשנה הבאה בירושלים, בכל מקום בעולם, אפשר לצחוק, אוקיי, אבל זה לא צחוק, תקווה זה אמיתי, ככה זה היה בעולם האתיופי, ממש תקווה, שכאילו עכשיו אנחנו שוברים את הכלים, אנחנו עושים עכשיו כלים חדשים, אבל בעצם אנחנו לקראת היציאה לירושלים, עד כדי כך שהדבר הזה הביא אותי, כששאלתי את הסבא שלי, הזכרת עכשיו את הסיפור הזה, כששאלתי אותו סבא, איפה זה ירושלים? והוא אמר לי, לכיוון הזה, אז חבר שלי ואני, זה סיפור מאוד ארוך, רק הרעיון הזה, ששני ילדים בני 7, והחבר שלי היה בן 9, ילד קטן, זכרונו לברכה, יותר גדול ממני, ברחנו, עזבנו את הכפר, ואנחנו צריכים להבין שיש חיות מסביב, רצים כמו משוגעים לכיוון ירושלים. זה התקווה הזאת היא דבר מדהים ביותר, שבעצם חווינו אותה, הרגשנו אותה, התקווה היה חלק מהחיים שלנו באתיופיה. כל היה, אגב, כל מה שעשינו היה לכיוון ירושלים. כששחטו את הפרה, היה לכיוון ירושלים, הראש שלה היה לכיוון, הכל היה לכיוון ירושלים. וגם, הרב יונה, אני רוצה להגיד לך, אתה יודע מה אומרים באתיופיה כשמתפללים, אחת התפילות בחג הפסח זה, ווורדת ירושלים, ווורדת ירושלים. מה זה אומר? אנחנו נרד לירושלים. בכל העולם היהודי אומרים מה? נעלה לירושלים. ורק באתיופיה אומרים נרד לירושלים. זה דבר חשוב, יש לזה רעיון מדהים פילוסופי. למה באתיופיה אומרים נרד לירושלים? בעוד שכל העולם היהודי אומרים נעלה לירושלים, זאת בעזרת השם אני מבטיח בהזדמנות אחרת, אבל אני חושב שהרעיון הזה של התקווה, כל עוד בלב ופנימה נפש יהודי הומיה, עוד לא עבדה תקוותינו, הדבר הזה, הסוד הזה הגדול, אני חושב שהעולם, החברה הישראלית היום
צריכה ללמוד את זה מהקהילה היהודית האתיופית. יש תחושה שאנחנו קצת איבדנו פה את התקווה. תקווה אחד מהשני. תקווה מארץ ישראל. תקווה מהאחים שלנו. אני חושב שעד כמה התקווה הזאת, עד כמה הייאוש שיש חלק מאיתנו, עד כמה הדבר הזה כל כך נצרך וחשוב, שהקהילה היהודית האתיופית יכולה להעניק היום את הסוד הזה שנקרא תקווה וגאולה וציפייה, שבעצם היום מתחיל מהזריחה. היום מתחיל מהזריחה, זה כל כך, כל כך נצרך היום וחשוב, שאולי נוכל להיכנס לליל הסדר עם הרעיון הזה של התקווה, של הזריחה, שבעזרת השם נוכל לראות את הגאולה בקרוב. אמן, אמן. אני רוצה להודות לך באמת. ניחמתני, באמת שניחמתני. אתה צודק, זה כבר אנחנו יושבים פה, כפי שאמרתי, קצת לפני האירוע עצמו, וזה שבוע שמאוד מאוד קשה לעם ישראל, בארץ ישראל ובכל העולם, עם אנשים שנהרגו בטרור וכל מיני דברים אחרים שקשים לראות שקורים בארצנו הקדושה. ולהרגיש שיש עניין של תקווה, שיש עניין של זריחה, ושכשאנחנו הולכים עכשיו לחגוג את הסדר, שנבין באמת ונרגיש באמת שיש עניין של תקווה, יש יכולת לתקווה, ושזאת לא אשליה, זאת האמת שלנו, שאנחנו עם של תקווה. והסיפור שלך, הסיפור של יהודי אתיופיה, סיפור של, של תורה מאוד מיוחדת, ושל תקווה מאוד מיוחדת, וכולנו צריכים ללמוד ממנה. ואני מודה לך על השמחה הזאת, שאנחנו ביחד עכשיו פה, בזום, ושנוכל לחגוג חג פסח בצורה יותר שמחה, עם רעיון של גאולה יותר גדולה ויותר פורחת, בגלל התורה שלך הערב. אז אני מודה לך, ושבאמת יהיה חג כשר ושמח, או כפי שאומרים החסידים, חג שמח וכשר לכולנו. תודה רבה רבה. אמן ואמן, חג שמח וכשר, חג כשר ושמח, תודה על ההזדמנות הזאת, היה לי כיף גדול, תענוג גדול, לדבר עם ידיד, חבר ורב, תודה רבה. תודה, תודה.